הייתה לנגן על גיטרה. השבוע החליטו חבריו לפלוגה להגשים לו חלום, והפגישו אותו עם אחת הלהקות האהובות עליו, סטלה מריס. מאיה כהן הייתה באופן. זה סיפור של פצוע במלחמת לבנון השנייה. הייתי מפקד טנק, ובדיוק התכופפתי שזה קרה, במקרה. כל יום אני משותק מהחזה ומטה. זה סיפור על הסתגלות לחיים חדשים. שבוע שעבר לימדו אותי לשים נעליים, והשבוע כבר מתחיל לעבוד מהכיסא למיטה לבד. זה סיפור על אהבה למוזיקה. אני מנגן על זה, על גיטרה. אבל זה קודם כל סיפור על חברות אמיצה. גיליתי שיש לי חברים מאוד נאמנים ומאוד טובים. יותר מחודשיים חלפו מאז שנפצע רון ויינריך במלחמה בלבנון, והחברים שלו מהפלוגה מסרבים לעזוב את מיטתו בבית החולים. ומתי אני יודעת שמגיעים, כשהוא יושב איתנו, אז הוא איתנו עם המשפחה. אבל פתאום כשאני רואה את הפנים שלו מוארות, העיניים צוחקות, השיניים, אני מסתובב את הראש, הם הגיעו. השבוע החליטו החברים להגשים לרון חלום ישן ולהפגיש אותו באולפן הקלטות עם הלהקה האהובה עליו. אתה מנגן? כן. אתה מנגן איתו היום? אתה מנגן היום? אוהב מוזיקה, עשינו כמה טלפונים והסתדר. שזה יהיה סטלה מריס. רון פוגש את הלהקה שלערב אחד מצרפת אליה חבר חדש. איך אתה בסדר? רוק אנד רול. הבחור אוהב את הלהקה. אנחנו אוהבים אותו, ואנחנו פה, נעשה בלגן. באנו לעשות בלגן. החבר'ה מהמחלקה מגיעים. הבלנס בשלבי סיום, ורון כבר מוכן שיתחילו. מוזיקה טובה, מבסוט. מבסוט מאוד. חכה שיתחקו את הראש כבר. השיר נגמר, ההתרגשות בשיאה, ורון לא מפסיק לחייך. בינתיים, עד השיר הבא, הוא כבר סוגר עם לוקאץ' את ההופעה הבאה שלהם. אתם עושים חתונות. אתה מתחתן? אם אתה מתחתן, אנחנו שם. אוקיי?